היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני ממש מתרגשת לעשות את הלוק הזה. פשוט לאחרונה יש לי חשק לעשות משהו ממש ממש צבעוני ופסטלי בהשראת כל האופנה הטיידיי שאנחנו רואים לאחרונה. אז היום פשוט ישבתי ושיחקתי עם כל המוצרים החדשים. על הדרך אני אתן לכם גם קצת סקירה, אני אגיד לכם מה דעתי עליהם. לעשות לוק שממש רואים את כל הצבעים והפיגמנטים בעיניים לא כל כך פשוט, זאת אומרת זה לא קשה, אבל כן יש טכניקה וכן צריך לדעת איך עושים את זה. זה הזמן להגיד שאם אתם עוד לא רשומים לערוץ שלי, זה ממש ממש יעזור לי אם פשוט תירשמו לערוץ, תלחצו יירשם כמנוי או סאבסקרייב, וכמובן כל לייק לסרטון או כל תגובה שתשאירו לי גם עוזר. אז לכם זה לוקח בדיוק עוד שנייה, אבל לי זה ממש עוזר שיוטיוב יפיץ את הסרטונים שלי לכמה שיותר אנשים, וככה יראו אותי יותר. אז יאללה, ממלא איפור לבלי איפור. אז לאחרונה התחלתי להשתמש בפי לואיז בייס כבסיס לעיניים בגוון אחד, שזה בעצם כמו גוון קונסילר, וזה גוון שעובד לי ממש ממש נהדר. אז חשבתי שאני ארכוש עוד גוונים כדי לשחק איתם. אז רכשתי את הגוון הזה, Rumor 0, שזה גוון לבן, הוא עולה 10 פאונד באתר של פי לואיז, ושזה פחות או יותר 42 שקלים, 40 שקלים, משהו כזה. אז בהחלט לא מוצר יקר, אבל ממש ממש התאכזבתי ממנו, ספציפית הלבן, כי כמו שאתם רואים, הוא מאוד מאוד פאצ'י, הוא לא באמת נותן לי את הבסיס הלבן כמו שאני רוצה, אבל מה שכן, הוא עובד סבבה כדי לערבב אותו לתוך הגוונים האחרים, אבל הוא לא מתקבע כמו שאני אוהבת, והאמת, לא הייתי ממליצה עליו בכלל. יש לי אותו, אז כמובן שאני אמשיך להשתמש בו, אבל לא אהבתי אותו, הוא עושה קריסינג, הוא זז, הוא לא מתקבע, הייתי צריכה לעבוד עם זה שוב ושוב ושוב. אז בעצם רכשתי את הקיט שהם קוראים לזה ה-Winter Collection. אז זה 4 גוונים פסטלים, זה עולה 38 פאונד באתר של פי לואיז. צריך לקחת בחשבון שצריך להוסיף 10 פאונד למשלוח, אבל באמת שוב זה יוצא בערך 40 שקלים לכל גוון, כי רכשתי 4, אז זה לא ממש יקר. זה יוצא פחות או יותר 170 שקלים לפני המשלוח. אז באמת לא נורא. מה שכן, בדיעבד, אני חושבת שפשוט הייתי צריכה להשתמש בבסיסים האלה, הצבעוניים, בלי הבסיס הלבן מתחת. אני חושבת שזה היה מאוד מאוד עוזר לי עם עמידות של המוצר. אבל כמו שאתם רואים, בעצם הרבבתי את הלבן לתוכם כדי לקבל פסטל עוד יותר בעיר. הגוונים מהממים, אז הירוק, שקוראים לו Hint of Mint, הוא מאוד מאוד פיגמנטי. כן צריך לבנות אותו, אבל אני מאוד אהבתי אותו. את הוורוד, ה-Winter Rose, גוון ממש ממש יפה, הוא פשוט לא התקבע בכלל, הוא נשאר דביק. מאוד מאוד, כאילו צריך לבנות אותו מאוד עבה על העיניים, כדי באמת לראות את הצבע גם. אז מה שכן היה נוח, זה כמו שאתם רואים, הטשטוש בין הגוונים היה נוח, אבל לא כל גוון גם תפקד אותו דבר. הגוון הכחול הזה, שקוראים לו Touch of Frost, מבחינתי היה הכי גרוע מכולם. ממש, כמו שאתם רואים, הצבע לא נתפס טוב, והיה מאוד קשה לטשטש אותו. ממש התקשיתי, חשבתי שהלוק הזה יהיה לי הרבה יותר קל לעשות ממה שבפועל, ואני חושבת שבגלל שבאמת כמעט כל המוצרים שהשתמשתי בסרטון היום, לא ממש ממש אהבתי עליהם. הסגול באמת היה הכי פיגמנטי, הכי קל לעבוד איתו הייתי אומרת, קל לטשטש, הייתי צריכה להמיס הכי פחות ממנו. אז בהחלט נגיד מבין הארבע, לסגול קוראים Vivid Violet, מבין 4 הגוונים, אני חושבת שהסגול הוא הכי טוב, אחרי זה הירוק, אחרי זה הוורוד, ואחרי זה הכחול. ולכן אפשר לרכוש, אם אני לא טועה, כל גוון גם בנפרד, אז אם מעניין אתכם, אפשר בנפרד. אני חושבת שבנפרד זה 10 פאונד, וכשקונים את זה כסט, אז מקבלים מחיר טיפונת יותר משתלם. איך שראיתי את הפלטה הזו של זואיבה בביוטי ביי, שעולה 80 שקלים, קוראים לזה Sweet Glamour, ידעתי שאני חייבת לרכוש. זה פשוט צעק לי את כל הטרנד של הטיידיי והפסטלים של העונה הנוכחית, ואני חולה על זה, אז ידעתי שאני חייבת את זה וחייבת לעשות עם זה לוק. המחיר של 80 שקלים באמת, באמת, באמת משתלם, מקבלים פה 10 צלליות, כל אחד ב-1.5 גרם, ככה שמקבלים באמת כמות נכבדת, אבל
מה זה התאכזבתי מהפלטה, הצלליות קשה לעבוד איתם, יש להם מלא קיקבק, במיוחד המטים. צריך ממש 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 להיכנס אליהם שוב ושוב ושוב ולבנות ולבנות ולבנות. הגוונים המבריקים הם עוד איכשהו קצת יותר טובים, אבל נגיד סתם לצורך העניין הכחול הזה שעכשיו לקחתי, קוראים לו Childhood Adaption, הוא פשוט נורא. הוא כל כך הפקתי, הפיגמנט לא נתפס, גם אם בונים אותו מעל בסיס דביק כמו שעשיתי של הפי לואיז, הכל היה נורא נורא קשה לטשטש, מאוד מאוד פאצ'י, הגוון הזה הסגלגל, object to subject, פשוט מזעזע, לא רואים אותו, הוא, שוב, זה פשוט הזיה, אתם רואים כמה הפקה אפלים מהפרצוף תוך כדי שאני עובדת גם, זה הזיה שאני הנחתי את זה מעל בסיס, כמו פי לואיז, שכן היה פיגמנטי, ופשוט נעלם, כאילו, פשוט נעלם. נשארתי עם מלא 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 צלליות על כל הפרצוף, אז הייתי חייבת להשתמש בביודרמה או משהו לנקות בעצם את הפנים. זה באמת אף לי לכל עבר, וכל כך התאכזבתי מהפלטה הזו, כי מבחינת הגוונים כל כך יפה, אבל פשוט אכזבה. אז לא רציתי לוותר על הלוק, כי בכל זאת רציתי לעשות משהו נחמד ושונה בערוץ, אז לא ויתרתי על הסרטון הזה לגמרי, אבל, וגם רציתי באמת להעלות את הסרטון כדי, אין מה לעשות, לפעמים אני מנסה מוצרים שאני גם לא כל כך אוהבת, וזה חשוב גם להגיד את זה כאן בערוץ. אז השארתי את הלוק ואמרתי אני אמשיך עם, עם הסרטון ועם המדריך. אז לבסיס השתמשתי בקלרינס ביוטי פלאש בום, במייקאפ שלי של שרלוט טילברי, שראיתם שסקרתי בסרטון האחרון שלי סקירה על שרלוט טילברי, קונסילר השתמשתי בקונסילר של נארז בגוון קסטרד כדי לנטרל את כל הקיעות שיש לי מתחת לעיניים בגלל שאנחנו בסגר, בגלל קורונה ואני בסטרס ולא ישנה כי יש לי 4 ילדים בבית. להערות השתמשתי בטושי קלה בגוון 2 ואמרתי שאם לפחות העיניים שלי לא יצאו בדיוק כמו שרציתי ודמיינתי, אז לפחות אני אעשה סקין פרש ויפה. ואז הייתי חייבת להרוס את הלוק עם הלורק פרו אינביזיבל לוס פאודר שרכשתי מ-iHerb, שעלה לי כולה 67 שקל, זה היה ממש במבצע ולכן הזמנתי את זה. אבל הוא כל כך גרוע והוא עשה את הפנים שלי כל כך מט וטלקי ולבן ויבש, שזה ממש הרס לי את הסקין שגם רציתי. לקחתי את הגוון הזה מהפלטה שקוראים לו Daydream, ותשתשתי אותו על קו הריסים התחתון, ואני יכולה להגיד שמכל הצלליות הגוון הזה הוא הכי טוב בפלטה, אבל להגיד שהוא נהדר, גם לא. כבר הרבה זמן שאני רוצה לנסות את האייליינרים האלה של סובה, זה הזמנתי גם מביוטי ביי, זה עולה 48 שקלים לאחד, מחיר באמת נגיש, טוב, ודווקא מזה ממש התרשמתי. זה היידרה ליינר, זאת אומרת שזה קייק ליינר, כמו פעם צריך להרטיב את או את הליינר או את המברשת, וככה להרבב את זה ומגיעים בעצם למרקם שאת רוצה. בגלל שזה הפעם הראשונה שהשתמשתי בזה, אז עוד היה לי קצת קשה להבין כמה מים, כמה חומר וכולי. לאט לאט אחר כך שעברתי באמת עם הצהוב ממש הרגשתי שאני הבנתי. הבעיה היא שהשתמשתי במברשת גם של סובה, אבל היא הייתה עבה מדי, זה ה-690, הייתי צריכה להשתמש במשהו יותר דק ולכן כל החומר פשוט התפזר לי באמת על הריסים מלמעלה. לא נורא, אפשר להתמודד עם זה, אבל בסדר, פעם ראשונה שהשתמשתי אז אני אוכל ללמוד להבא. עשיתי בעצם את הבסיס הלבן קודם, כי לא ידעתי איך הצהוב יתפקד מעל וכמה הוא באמת יהיה פיגמנטי, ורציתי באמת שזה לא יתערבב לי עם שאר הגוונים. לצהוב קוראים Dance Party, וזה Hydra Effect, זאת אומרת שהוא ממש זוהר, ובאמת הוא נותן את הניון הזה, אז ממש אהבתי את השילוב ברמת הרעיון של הטרנד של הפסטלים והטיידאי עם הטרנד של הניון ביחד. אז כאילו את זה כן אהבתי, אבל בכל זאת, אתם רואים, אני עובדת די קשה בלוק הזה, אבל ככה זה. פעם ראשונה שאני מנסה את המוצרים האלה, זה בסדר. זאת אומרת, איפור זה כיף. בגדול עשיתי את זה כי רציתי ליהנות, וזה מה שעשיתי בסרטון הזה. רציתי לעשות משהו שהוא צבעוני וכיפי ואחר, ואם על הדרך אני אוכל להגיד לכם מה דעתי על המוצרים, אז מעולה. מבחינתי זה לא מדריך. הסרטון הזה זה לא מדריך, כי
אני לא באמת מלמדת אתכם את הסטפס 1, 2, 3, אני רוצה רק שתראו את התהליך ותראו איך גם אני לומדת ומתמודדת עם מוצרים תוך כדי גם בפעם הראשונה. אז אני בעצם מניחה את המסקרה, אבל הבעיה שהמסקרה צובעת לי רק את החלק התחתון, זאת אומרת את ה-underneath של הריסים, ואני רוצה שהריסים שלי יהיו שחורים. אז עם אייליינר נוזלי שחור, עם טוש אייליינר, אני בעצם צובעת את העליון של הריסים. כן, זה קשה לעשות לעצמך. האמת שבתור מאפרת מקצועית, כשאני עושה את זה לאנשים אחרים, זה הרבה יותר קל. לעצמך זה ממש קשה, וזה ממש קשה הרבה פעמים להגיע ממש לשורש הריס, אבל עשיתי עבודה מספיק טובה, אני חושבת. לשפתיים פשוט הלכתי על משהו שהוא כזה לא יגנוב את הפוקוס. אני מתה על הליקוד ליפסטיקים של אנסטסיה. זה באמת גוון מהמם. ועשיתי קצת גלו, כי הרגשתי שהפנים שלי פשוט איבדו כל ברק או חיים, בקיצור, שהיו להם בגלל הפודרה שלו, לא רק. הדבקתי את ה-House of Lashes, Iconic Lashes, כדי עוד יותר לטשטש את העניין הריסים קצת, והוספתי טיפה גלוס שקוף, כי הרגשתי שהכל נראה בסוף מת, הייתי חייבת גלו. וזה בעצם הלוק, אני חושבת שזה עדיין יפה וכיף וחגיגי, אבל כן, אם אהבתם תעשו לייק, לא לשכוח להירשם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!